חברים, אני רק אגיד שאנחנו מול הבית של אהרון ברק, הגענו להפגין לו מול הבית אחרי שהוא אתמול אמר להמשיך את האנרכיה. חברים, לשתף בבקשה, לשתף, לשתף, שכולם יראו את הסרטון הזה, לשתף בבקשה. עכשיו, כל מי שמסתכל על הסרטון הזה, כל מי שצופה בו, לשתף עכשיו את הסרטון הזה, בבקשה. חברים, אתם חייבים לשתף עוד את הסרטון הזה. חייבים בבקשה לשתף עוד את הסרטון. את הדמוקרטיה!
חברים בבקשה, תשתפו, תראו איזה יופי, תראו. אני רוצה להגיד משהו. אתם חייבים בבקשה לשתף את הסרטון הזה. אף אחד מגופי התקשורת לא יראה לכם, אולי ערוץ 14. תשתפו כדי שזה יגיע לכמה שיותר. חבר'ה, הנה אני אראה לכם, אני אראה לכם את רפורמה במערכת המשפט, ואנחנו דורשים רפורמה במערכת המשפט. חברים, אני מקווה שאתם שומעים אותי. אתם צריכים לשתף, עליתי פה לאיזה בניין ליד כדי לצלם לכם את זה. אתם צריכים לשתף את זה, אנחנו פה מול אהרון ברק בתל אביב, ליד רחוב ארלוזורוב, דוד המלך, מי שיודע. מוזמנים ליד פה, ליד דוד המלך. הגענו לפה מאות אנשים, על כל הרחוב יש פה חבר'ה. הגענו לפה כי ברק הוא דיקטטור, נכון אתם צודקים. ברק שאתמול המשיך וביקש מהאנרכיסטים להמשיך את האנרכיה פה במדינה, הגענו לפה כדי להעביר לו, הוא רוצה הפגנות, אנחנו נבוא לו מול הבית להפגין, ואתם צריכים לשתף את הסרטון הזה כדי שזה יגיע לכמה שיותר. ערוץ 12 לא יראה לכם את זה, ערוץ 13 לא יראה לכם את זה, ערוץ 11 לא יראה לכם את זה, אתם צריכים לשתף כמה שיותר מהר כדי שזה יגיע לכמה שיותר אנשים. כולם משתפים, כולם משתפים את הדבר הזה, הגיעו לפה מכל רחבי הארץ, בלי הסעות, בלי כסף, רק עם לב ונשמה, עם לב ונשמה שלנו, שאנחנו דואגים למדינה שלנו. תראו איזה יופי, הגיעו לפה ילדים, הגיעו לפה מבוגרים, כולם הגיעו לפה. תראו איזה יופי, תראו איזה יופי חברים. אנחנו נמצאים ליד רחוב דוד המלך. אין לכם מנדט לגנוב את המדינה. אין לכם מנדט לגנוב את המדינה.
אין לכם מנדט לגנוב את המדינה. אין לכם מנדט לגנוב את המדינה. אין לכם מנדט לגנוב את המדינה. ואתם יודעים מה הכי יפה? מה הכי יפה? הכי יפה שאין פה אנרכיסטים, אין פה אנרכיסטים שפורעי חוק שעושים פה אנרכיה. הכל בשקט מופתי, כי המשטרה, כי אנחנו שומעים לכוחות הביטחון. כולם פה בצורה נהדרת מפגינים במדינה שלנו. מושך בחוטים דיקטטור הצללים, מושך בחוטים דיקטטור הצללים, מושך בחוטים דיקטטור הצללים. חברים, תגיעו לרחוב דוד המלך, מי שנמצא פה בתל אביב, רחוב דוד המלך לכיוון רחוב עבר קירות, אתם תגיעו. אני לא יכול להגיד את הכתובת המדויקת. רחוב דוד המלך לכיוון עבר קירות, אתם תראו אותנו. די להסתה! די להסתה! די להסתה! אהרן ברק ואהרן ברק! אהרן ברק, אם אתה כל כך, יש באחריך מיליונים, אתה אומר, ומאות אלפים... חברים, לשתף, לשתף, לשתף בבקשה! הוא צריך לראות לך כמה יקרו בך! אתם בסך הכל, כולכם, 100,000 אנשים צעקנים! 100,000 אנשים ממומנים, בכיסים, 25 מיליון, איזה יופי חברים. אבל אתם חייבים לשתף, חייבים לשתף כדי שיעלו לנו העוקבים, חייבים שכולם יחשפו לדבר הזה. די לסרבנות! חברים, אני יורד פה מעל...
אולי אני אעלה ללייב נוסף למטה. אתם צריכים לשתף כמה שיותר את הסרטון ואת הלייב הזה, בבקשה. חבר'ה, אני יורד רגע מהלייב ואני יורד למטה. ושתפו בבקשה את הלייב כמה שיותר. אוהב אתכם.